ערב טוב לכולם. על מה שדיברה חביבה, תודה רבה, על מה שדיברה חביבה, על לראות את המקום, לראות את המקום שאנחנו נמצאים קצת יותר רחב, כמו שבספר יצירה כתוב, הגבולות הם מתרחבים והולכים עד הדעת, אז להבין שהמקום הזה הקטן, ארץ ישראל, מדינת ישראל, וזה לא סוף הסיפור. שהעם היהודי הוא יש לו הרבה יותר רחב מאשר המקום הקטן שאנחנו חיים. אז צריך קצת אופק, ואופק, הרבה אופק. עם אנסמבל קדמה, עם חברים טובים שלי, מזמינים אותי תמיד להתארך אצלהם. תגיד תלמידים, תגיד את האמת, מה? גם תלמידים, גם חברים הטובים שלי, ומוזיקאים טובים, הרכב שמתחיל ומתפתח. אז אנחנו נעשה שלושה קטעים מיצירות שלי, קטע קרוון, ואחריו הגילה רוקדת בתוכי, על טקסט של רב דוד מנחם, והמוזיקה אני חיברתי, ואחריו קטע מספר יצירה. Thank you.
הגילה רוקדת בתוכי לפי מנגינת יגונה והרוח אוהבת בקרבי לפי מנגינת הגיוני הגיוני ושמחת מפגשך בי עולה על דמוני כי בזה אפשר כמן שבמוניטור נתי? זה פרטלס, אין לי מושג מה אני מנגן. Thank you.
אדם, כל אדם נברא בצלם. כל אדם נברא בצלם. עשר ספירות בלימה. רוץ, רוץ למקום. רוץ, רוץ למקום. ואם, אם רץ לבך למקום של הנקמה, של האיבה, שוב ושוב למקום, למקום של האהבה, שוב ושוב למקום, למקום של האהבה. פיך מלדבר ולידך מלהר, ואם רץ לבך אל הנקם, אל הדין ואל האיבה, סוגרים את הערב, את העצרת הזאת, בשירת שלום לך דודי, שלום לך אחי, עם קצת טלטורים על המילים, שלום לך מימין ומשמאל, שלום ליהודי ולערבי, ואנחנו נקרא לכם להצטרף אלינו, רקפת תצטרף לקדמה. אחי מרחוק ומקרוב, שלום לך אחי מימין ומשמאל, שלום לך אחי הרחוק והקרוב, שלום לך מעט הרוצה בשלום, שלום לבן לדודי, שלום לבן לדודי, לקראת עתיד חדש נצא באהבה ונתפייס יחדיו בחסד וחמלה, שלום לבן לדודי. האדמה בוכה, תנו לה חיים לחיות. האדמה בוכה, תנו לה שלום להיות. שלום לבן דודי, יהודים וערבים. שלום לבן דודי, בלבבות חומלים.
שלום לך אחי, שלום לך אחי. אשר נחפוץ אהבה נחישנה, שלום על האזור באהבה נחזור. בעת אשר נחפוץ אהבה נחישנה, נחישנה, שלום על האזור באהבה נחזור. שלום לבן דודי, שלום לך אחי, שלום לך אחי, שלום לך אחי. שלום לך מעט רכה כמו רימון, שלום לבן דודי הצח והאדמון, שלום לך מעט רכה כמו רימון, שלום לבן דודי, שלום לך אחי, שלום לך אחי, שלום לך אחי. אינשאללה, בעזרת השם, שלום על כל העולם, שלום עלינו, על הפלסטינאים, בן אדם לחברו. אמן. יגל, אתה רוצה להציג את חברי ההרכב של קדמה? שמחה רבה. עוזי טאבו על כלי הקשה, רוני גנור, טר ועוד, רקפת אמסלם, פריטה על מיתרי קול, אבגני דבן, גיטרות, עוד, בתים לחזרות. תודה רבה חביבה. אני רוצה כמובן להזכיר לכם שהתפיסה של כל העצרת ושל כל הפרויקט הזו, מוזיקאים כאנשי רוח וכמורי דרך, מובן ומובן שכולם באו בהתנדבות ממקומות מאוד רחוקים, מתוך אמונה בדרך החדשה, ואנחנו מקווים שהיא תהיה במציאות. אמן. תודה רבה. יכול להיות שיש כאן אנשים שמרגישים שהקול שלהם לא נשמע במידה המספקת או כמו שהם היו רוצים. אם תלכו איתנו לאורך כל הדרך בפרויקט, אני מבטיחה שכל קול וקול יוכל להשמיע את עצמו ללא הבדל. אנחנו מנסים להראות שברב קוליות יש את המיכל היחיד שיכול להכיל בסופו של דבר את האחדות ואת הדרך לעתיד טוב ולשלום.